כיפה בבקשה. מי שברחבותינו יברך לצדיק. תנשק את העלה. תודה. אני רוצה שתעזור לי עם אבי. יש לו אישה אחרת. הוא אוהב אותה והוא לא אוהב אותי. תן לי ללכת, אבי, תן לי ללכת. אבל את לא הולכת לשום מקום. אני אומר לך להפסיק. אני הגבר בבית הזה ואני אומר לך להפסיק. תפסיק להטריד פה אחיות, או שאני אתפוס אותך בלילה ועם צוות אני שובר לך אצבע. איך אמרת שקוראים לך אהרון הפרסי? זה באמת השם שלך, אהרון הפרסי? הכלי נשק עם הטביעות אצבע שלו אצלכם? לא, אבי לקח אותו. הוא לא טמבל. הוא הרג אותו עם בקבוק בירה. נעשה לו מה שעשינו לשוקו מ-71. תשיג לי בקבוק בירה עם הטביעות אצבע שלו ונלך בעוד חודש לבקר אותו בכלא רמלה. אתה יודע למה לגברים יש יד ימין רכה? למה? זה מאוד הפריע לחוץ. קרוב אצלך כפרה. תודה, נשמה. קשרת אליה כבר? לא, עוד לא. נראה לי אני הולך לצאת איתה רק בשביל הצחוקים. בשביל הכבוד, שיהיה כתוב לי בקורות חיים, יצאתי עם בת של שופט. שאתה תתחתן עם נעמי כפית. סתום את הפה, איציק. מה? אתה המילה האחרונה שלך תהיה מה עשיתי שיתקעו אותך בתחת, יא מטומטם. טוב, עזוב אותי עכשיו ממנו, תראה מה הולך פה, אח. איי, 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 איי. תגיד לי, אפשר להביא אותה לחדר אחר כך? בטח, מה זה? די. 300 שקל. מה אתה אומר? אבי. תגיד לי, איך קרה שחודש אחרי שקברנו את הגופה, פתאום כמו חתיכת חרא היא צפה ועולה על פני האדמה? מי צף? הג'יפה, משה ג'יפה. מה? הגופה שלו, מצאו את הגופה שלו. אבי, נשבע לך, אני לא יודע על מה אתה מדבר. תגיד, אתה מתאמץ עליי, ניקולה? אתה בא לי בשקרים? זה בכל החדשות, זה בעיתונים. עוד מעט יוצאת כותרת ראשית בפנאי פלוס ואצבעוני, איך אתה לא יודע מזה? אין לי מושג, אבי, אתה מפתיע אותי. איך מצאו אותו? איך מצאו אותו? זה כי אתה ופאבל העצלנים. אמרתי לך שלא קברנו מספיק עמוק, אמרתי או לא אמרתי? אמרת, האמת אמרת. אמרתי. אין מה לעשות, באדמת חמרה, פחות מ2 מטר זה לא עובד. זה ידע גיאולוגי בסיסי שכל מי שקובר גופות צריך לדעת. זה הסחף, זה הקורוזיה, זה דוניה, אני יודע מה זה. עכשיו תשמע טוב, אם באים לפה שוטרים, אתה יודע מה להגיד? בטח, בטח. אני אומר שאתה המאהב של אשתו, ושאתה רצחת אותו, ושאנחנו עזרנו לך לקבור אותו בכיף. וואלה, ניקולה, נהיית לי קומיקאי, אה? ההומור שלך יעבוד טוב מאוד בכלא באר שבע. האיש שלך הגיע. רגולי, מה המצב? ככה יש לי צרבת כבר כמה ימים אני... יש לכם אולי בננה? בננה? בטח יש בננה, יש לי באוטו, אתה רוצה לקפוץ אני אביא לך? תגיד לי, מה אתה דפוק? מה נראה לך, קופיקו? מה זה פה שוק? אסור לך לשתות קפה. באמת? לא ידעתי, קפה שחור? כל סוג של קפה. אני קראתי את זה באיזה מאמר מדעי בלאישה. ולא הקפה, זאת אשתי. נסעה לארצות הברית. לא רוצה לראות את הילדים, שוכבת עם אחרים. היא שמה לי חומצה באוכל. ואיך היא חוץ מזה נחמדה? נחמדה מהזבל. כמה כסף יש פה? 756,000. אני צריך את הכל עד סוף השבוע נקי. יש לי כל הזמן הוצאות. חברה שלי צריכה פרווה. מי צריך פרווה באמצע אוגוסט? אני חייב להפסיק לצאת עם רוסיות. קח, זה החלק שלך, $10,000. אוקיי. מה הסלאם?
מולי, מולי. נעמי? נעמי אסולין? כן, אני. בעצם? כן. אהלן, מה העניינים? בסדר, מה העניינים? בסדר. איך, הכל טוב? כן, מה העניינים? בעזרת השם, בן פורת יוסף, שישלח ברכה לך ולי ולכל תושבי העיר. אמן. תודה. איזה כשרות זה? יש בד"ץ? בטח בד"ץ. וואלה. לא ידעתי שאת... מה, דתייה? חזרתי בתשובה. לפני 5 שנים, ברוך השם. בהתחלה היה לי מה זה קשה עם כל הכללים והאיסורים. אל תשאל כמה צומות נאלצתי לעבור על כל חטא שחטאתי. הורדתי במשקל, אנשים חשבו שאני אנורקסית, רחמנא ליצלן. הייתי כולי עור ועצמות. אבל עכשיו אני מתחזקת ומתחזקת, ברוך השם, כל הזמן מתחזקת. אתה מתעניין בקבלה? בטח, מה אני... מת על זה. אני גם שומר על כשרות. אתה שומר שבת? אני עושה מה שאני יכול. אתה נוסע בשבת? כן. אתה מדליק אור בשבת? נו מה, צריך לראות את הכביש, לא? אז מה אתה עושה? אני... קידוש. זה מה שאני יכול. מה המצב, איציק ססה? אבי, תעוף מפה. הכל טוב, אנחנו בבליינדט. רונה פרסי נתן לי את הטלפון. אבי, תעוף מפה. אם אתה לא עף מפה, אני מתחילה לצרוח. רונה נעמי, דיר בלק, את מתחילה איתי עם הקטע הזה, את שומעת? בוא רגע, איציק, בוא. אבי, יש בעיה? כן, יש בעיה, איציק. מה? אתה עושה לך שם של פורפרה, אתה. אין בחורה אחת בעיר שלא העברת לה את הכרטיס אשראי על המנוש. אין לי בעיה עם זה, אני מפרגן לך, בסבבה, באמת. אבל אין מצב שאני לוחץ לך את היד אחרי שאני יודע באיזה חורים היד הזאת הייתה. מקווה שאתה מבין שהמצב פה הוא אחר. כן, בטח, אבי. אין מצב שזה סיבוב של כיף, אתה מבין אותי? המנוע מפה היא נסיכה. עזוב נסיכה, זו מילה לא מספיק טובה. אם היא רואה לך את הזין, איציק, אתה שומע אותי? אם היא רואה לך את הזין, זה העין האחרונה של הבחורה שרואה לך את הזין. אתה מבין מה אני אומר לך? אפילו אם אתה בבית חולים, משותק, לאחות אומרת לך תוריד את המכנסיים, אתה אומר לה, אבי אמר, אסור לראות את הזין שלי. הבנת אותי? כן, אבי, בטח, אני הבנתי, לא הראו לי את הזין. אין, זה קטע רציני. אתה מביא לי את הטראומה! תעוף מפה, אני אומרת לך, אתה מחלה, זה מה שאתה מחלה! לך מפה כבר, לך מפה! תמי את הפה כבר! העיקר שאנחנו מבינים אחד את השני, איציק. סבבה. אתה לא יודע איך זה. אתה לא יודע מה זה להיות אחות של אבי הטחול והבת של הבורר אסולין. די, נעמי, אל תבכי. מה, אני ממש מבין שהמשפחה שלך כלים אחד-אחד. מה, זה 6 כלים שחבל על הזמן. כל הילדות שלי, כל ההתבגרות שלי זה צל כפול. בכל מקום קמים בשבילך, בכל מקום לא רוצים שתשלמי. את מנסה להיות התלמידה הכי טובה בכיתה, אבל כולם מצפים ממך שתהיה הכי מגניבה, שתלבשי את החולצות הכי חושפניות, שתזדייני בגיל 14. עשית את זה פעם ראשונה בגיל 14? החיים תמיד מסתבכים ואלימות נכנסת פנימה. כאילו שזה גזרת גורל של אלוהים. כללה על המשפחה. בכל מקום גברים מפחדים ממני. הם לא מאמינים שמתחת לחזות של משפחת אסולין מסתתרת בסך הכל ילדה קטנה שרוצה להיות זמרת ורוצה שיאהבו אותה. את שרה? יש לי חרא של קול. אני אשמח אם תשאירי לי. עזוב, אתה לא רוצה, יש לי חרא של קול. נעמי,
אני מעריץ את המשפחה שלך, ואני לא מפחד ממך. אני חושב שאת מדליקה בטירוף. ואני מת שתשאירי לי. באמת? באמת. טוב. Sometimes I wonder where I've been, who I am, do I fit in? Make believe it is hard alone, out here on my own. Until the morning, the sun appears, making light all my fears. I dry my tears that never show, out here on my own. But when I'm down and feeling blue, I close my eyes so I can be with you. Oh baby, be strong for me. Baby, belong to me. Help me through, help me need you. גולי מת. איזה גולי? הקבלן שמלבין לנו כספים? מה אתה אומר? הרגע ראיתי אותו. לפני שבוע העברתי לו מזוודה של כסף. איזה עולם, כולם מתים, יא אללה. מה קרה? התקף לב. הוא באמת התלונן על צרבת, זה סימן מקדים להתקף לב. החברה המערבית, אני אומר לך, זה פשוט סוג של רצח עם. כל החרא שנותנים לנו לאכול, כל המקדונלדס וכל הצ'יפס הרווי שומן. התאגידים האלה הם רוצחים. תגידי, למה אתה כל הזמן אוכל שרוף? למה? טוב, במקרה של גולי זה לא השמן העמוק מה שהרג אותו. סיבת המוות בז'אז'ין. הבן אדם זיין את אנה החשפנית של ניקולה, אנה הרופאה. איזה, אנה סיליקון? כן. שו, אני מת עליה. כל פעם שאני בא אני מת לתת לה, היא לא מסכימה. תגיד לי, הברזלים זה שאלה אמיתי? אז זה משנה אמיתי או לא אמיתי, הבן אדם מת. הדבר האחרון שהוא ראה זה שתי פטמות ענקיות על זוג גרים לבנים ויפים. ופרף, הלב שלו מת. האמת, אני לא מאשים אותו. צריך לעשות לה קעקוע על התחת, סכנת מוות. טוב, אחרי שאמרנו איזה כמה משפטים יפים לזכרו של גולי ובאמת מגיע לבן אדם, יש את הבעיה הקטנה שלנו. איזה בעיה? 450,000 שלי ששוכבים עכשיו בחשבון בנק של הבן אדם. קבל תיקון. 3,600,000, לא כולל מה שחתמנו לאחים קובלובה. איך הצטבר כזה סכום? איך הצטבר כזה סכום? אני לא מבין. ההסכם שלנו היה פשוט, אנחנו מעבירים לו כסף לחשבון והוא מחזיר לנו תוך שבוע לבן. הצטבר מכמה מקומות ולא לקחנו, לא ידענו שהוא ימות. מה זה לא לקחנו, בולדוג? מה זה לא לקחנו? הייתם צריכים לקחת. זה 3,600,000, זה 5 דירות. רציתי לשלוח את רונה פרסי, אבל הוא היה במעצר. על מה מעצר? איך אני לא יודע מזה? בוא'נה, אנשים, אנחנו במלחמה, אני צריך לדעת איפה כל פיון נמצא. הבורר שלח אותו להיכנס למעצר. מה, בהתנדבות? מה זה, העונש? לא, סתם נתן לי לשמור על איזה בחור צפוני. בחור טוב, חבל על הזמן, עובד סוציאלי. נתן לי עצות. מסתבר שאני אשם בגירושין שלי, אתה קולט? זה שאני מכור לכל הנערות ליווי האלה, זה גם ימנע ממני קשר לעתיד. לא חשבתי על זה עד שהכרתי אותו. זה בחור עמוק. מה זה מעניין לי את התחת? למה התגרשת חתיכת סוטה מניאק? חייבים לי 3,600,000 דולר, אתה יודע על מה אני מדבר איתך? כוס עמק. הכסף שלי עכשיו שוכב בחשבון בנק של הבן אדם, והמורשה חתימה היחידי שלי שוכב בבית לוויות, עם חיוך על שפתיים וזקפה ענקית, בדרך לקבר. אנחנו חייבים להחזיר את הכסף הזה, אתה מבין מה אני אומר לך? אתה תלך תביא את אשתו, תחזיר לי את הכסף שלי, אתה הבנת אותי?
אולי תשבי לקפה, אין בא לי. אני לא יכולה, אני חוזרת לאמא שלי. לא רוצה לפגוש את אבי. אני לא אעמוד בזה. ענבל, אם את אוהבת אותו, את צריכה להישאר. כל כך קשה למצוא בעולם שלנו אהבת אמת, ואם כבר מוצאים אחת, אז צריך להיצמד אליה כמה שיותר חזק. אני לא יכולה לחיות ככה. איפה הוא כשהוא לא איתי? אצל הבחורה שלו, זה מה שהוא עושה. אבי צריך ללמוד להתמודד עם כל הבחורות שזורקות את עצמן עליו. ואם הוא לא יבוא איתי לטיפול זוגי לפתור את הבעיות שלו, אני אף פעם לא אוכל לסמוך עליו. אני לא חושבת. אני השבעתי אותו בספר תורה שהוא בחיים לא יבגוד בך יותר. אני לא מאמינה שאבי מסוגל לשבור נדר כזה. זה מסוג הדברים שאלוהים לא סולח עליהם. אבי לא מכניס את אלוהים לשיקולים שלו כמוך, נעמי. תראי לי, מה זה הנעליים האלה? תביא לראות. איזה יפות. אבל... פגשתי מישהו חמוד. וואי, באמת? לא סיפרת לי. עובד סוציאלי. הגיע לפני איזה כמה ימים למחלקה. היה לכם קטע, רחמנא ליצלן? לא, רק מתח מיני, יואו. חשבתי שאני משתגעת. רציתי לקרוא לו את הבגדים. רציתי לשכב איתו שם בבית חולים על המיטה. שמאלה. נו, אירנה, את לא חייבת כלום לאף אחד. אני באה לשמוע את זה ממך, אחת שכל כך פוחדת שיבגדו בה. את יכולה לדאוג פעם אחת לעצמך, אירנה. פעם אחת. נשים נשואות כבר לא מסוגלות לעשות את זה. לחשוב על עצמן במקום הראשון. לכי על זה. מה, יש לו חברה. גם אני פגשתי מישהו. אנחנו יודעות. אמרת את זה בערך 5 פעמים בשעה האחרונה. אז מה? אני אוהבת להגיד את זה. טוב, אני זזה. אני חושבת שאיציק זה האיש. שהוא מי שאני הולכת להתחתן איתו. מה אתן אומרות? זה מתאים, נעמי ססה? אני חושבת שהוא מתכנן להציע לי. די. אני לא מאמינה, הוא אמר משהו? הוא שאל אותי איזה סוג של אוכל אני אוהבת. אני חושבת שהוא מתכנן לקחת אותי למסעדה יקרה, ואז להציע. למה אתם לא נותנים לי לחסל? תנו לי לחסל, תן לי הזדמנות. אני אומר לך, אני צריך כסף, אני אדם קרוח. תן לי להוריד מישהו, ידפו לו כדור בין העיניים, אני גומר אותו. אתה יודע מה? אם אתם מחליטים להוריד אותה, אז אני רוצה להוריד אותה. בסדר? שימי, תזכור, אתה רק הנהג שלי, אתה לא מוציא מילה, רק אני מדבר. אל תדאג, מילה שלי, שימי. הנה. גברת סימה גולדשטיין, סימה יקרה, שלא תדעי יותר צער. תודה. בעלך השם מקום דמו עבד איתנו. צבי גולדשטיין, המכונה גולי מבורך. שימי, תסתום. תקשיבו, אני מאוד עייפה. אני באמת שמחתי להכיר אתכם, אבל כל דבר שאתם צריכים תפנו לעורך דין שלי. הוא טיפל בהליך הגירושין. סימה, תני לי להסביר לך מה העניין. שימי, אתה תשתוק. בעלך קיבל מאיתנו המון כסף. קרה המקרה והלב שלו קשה. בגלל איזה נערת ליווי רוסיה, אני מבינה. יכול להיות שיש איזה קשר. בואי לא נשכח שהוא היה מעשן כבד, הוא אכל המון אוכל לא בריא. אם הוא היה מקשיב לי והיה אוכל סיבים תזונתיים, טוב, זה לא חשוב. הנקודה היא שבחשבון הבנק שלו כרגע יש 3,600,000 דולר, שהם לא שלו. את צריכה לחתום לנו פה על המסמך הזה כדי לשחרר את הכסף. בטח, בטח. אני מדמם! סימה, את לא יודעת מי את מסתבכת. איפה, אתה מביא אותה? תגיד לו שנחתכתי. יש בעיה. מה הבעיה? יש קשיים, התנגדויות. איזה התנגדויות? זה לא משפחת אלפסי מרמלה. זה כולה בחורה, אתה יודע. אבי, יש לה נשק. היא תקפה אותי עם גז מדמיע ושוקר חשמלי. היא אלימה, היא לא רוצה לשלם. תגיד לו שנחתך לי גיד, האגודה לא עובד לי. בולדוג, אתה בסך הכל צריך להוציא חתימה מאלמנה של אשכנזי. אני יודע. מה זה שוקר? יש לך אקדח, תגיד לי, מה אתה מטומטם? היא שפכה עליי בוסם, תגיד לו שזה שורף לי נורא. נהיה בלגן במלון. נאספו הרבה מאוד אנשים, הרבה מאבטחים יזהו אותנו. היא ננעלה בחדר ולא פותחת. אי אפשר לעשות כלום. טוב, תקשיב טוב מה תעשו. תפסו על המרזב, תיכנסו אליי לחדר. תחתכו לה את הפטמה השמאלית ותגידו לה ככה. תקשיבי לי טוב. או שאת חותמת, או שבפעם הבאה שאת תצטלמי באירומה, תצטרכי לצייר לעצמך זה. הבנת אותי? תודיע לי מה קורה. כן. אמרת לו? למה אתה ככה כועס? אני בסדר, יש לי בלגנים, אני צריך ללכת. קחי,
לכי תקני לך איזה תכשיט או ב7:30. אני לא יכולה ב7:30. מה זאת אומרת את לא יכולה? קוקי, אני דיברתי עם המורה שלך לתיאטרון גוף, אין לכם היום שיעור, מה זה לא יכולה? קוברים את משה. נו, אז מה צריכה ללכת להלוויה של משה ג'יפה? הייתי נשואה לו, אמא שלו הזמינה אותי. מה זה הזמינה אותי? מי מזמין להלוויה? מה זה, בריתה? קוקי, אני לא רוצה שתלכי. טוב, אני חייבת. אני הייתי בפעם הראשונה שקברו אותו, תאמיני לי, לא היה משהו. אין שום סיבה שבפעם השנייה זה יהיה להיט. אני לא רוצה שתלכי, וזהו, נקודה. טוב. מה, את אוהבת אותו? מתגעגעת אליו? זה העניין. אני לא מאמין. הבן אדם מת ועדיין שולט לך על הלב. אני משתגע, אני נשבע לך, אני משתגע. כל מי שמת עושה לי בעיות. גם ג'יפה, גם גולי, ואני רק בגימל. אם אשתך עזבה אותך, למה אנחנו לא יכולים ללכת ביחד ברחוב? אוקיי. מה, למה אתה אומר שבעלי המת שולט בי, ואשתך שלקחה לך את הילד, עזבה אותך, למה היא זה בסדר? למה אתה לא גר פה? אתה לא סומך עליי אפילו. אתה לא רואה אותי בת זוג בעתיד שלך. זה לא נכון מה שאת אומרת, קוקי. ענבל ואני זה... אתה יודע, תני לזה קצת זמן, זה כולה עניין של זמן. חוץ מזה, מה זה קשור עכשיו להלוויה של משה ג'יפה? ככה, כי אם היינו זוג נורמלי, היינו יכולים ללכת ביחד. היינו יכולים להסתכל על זה ביחד, היינו יכולים להחזיק ידיים. זה אפילו יכול להיות רומנטי. יש שם ים שוטרים, אני הרגתי אותו, תגידי לי, איפה זה רומנטי, איפה? אפילו לכל דבר יש לך תירוץ, נכון? אני חייבת ללכת, אמא שלו תהיה שם, היא שנאה אותי, אם אני לא אלך, היא בכלל תשנא אותי. ממי, אני חייבת ללכת, נו די. אני לא מבינה איך אתה יכול לקנא בכלל. אם את מתכוונת ללכת ולבכות על הקבר של הזבלה הזה, אני נשבע לך באם אמא שלי, שאני אקח סכין ואני אדקור כל אחד מהמשפחה שלו מול העיניים שלך, הבנת אותי? ביי. חדווה, תני לי לדבר איתה. מה זה היא ישנה? היא אשתי ואני יודע שהיא לא ישנה. חדווה, חדווה, תני לי לדבר מילה רגע, נו! חדווה, תגידי לענבל שהיא החיים שלי, שאני לא יכול בלעדיה. תגידי לה שאם היא מפחדת שיקרה משהו רע מהאנשים האלה שיצאו נגדי ונגד אבא שלי, אז יותר גרוע מזה כבר לא יכול להיות. תגידי לה שהיא החיים שלי, שאני איבדתי את הכוחות שלי בלעדיה. שאני מפחד שאנשים יצאו נגדי. כן. חדווה, ותתני לה נשיקה ממני. אל תתבשי, תני לה נשיקה ממני וחיבוק לעידן. חכי רגע. חדווה, לאן היא הלכה? את אמרת לי שהיא ישנה, אבל אני רואה פה על המחשב שלי שהיא יצאה מהבית. אני רואה את זה פה מולי, חדווה. אני לא עוקב אחריה, אני עוקב אחרי המכונית שקניתי לה. יש שם מכשיר עיכוב. זה לא רק לה, זה לכל העובדים שלי. חדווה, תקשיבי לי טוב, חדווה. עם כל הכבוד, גם את לא תקראי לי חולה נפש, את שומעת אותי? מה קורה, נדב? בסדר. אני מפריע? כמו תמיד, לא נראה לי שאתה מסוגל להגיע ברגע נוח. אבל ככה היית מהיום הראשון. שב. נו? סיפרת למשפחה שלך עליי? אנשים חושבים שאם הם מספרים משהו, זה עושה את המעשה שלהם לבסדר. זאת אחת הטעויות הגדולות ביותר של המין האנושי. אני לא מספר דברים שאני לא צריך שמישהו אחר ידע. ומה אם הבן שלך ייכנס, מה תגיד לו? הוא לא ייכנס. בבית הזה אף אחד לא נכנס לחדר שלי בלי שאני מזמין אותו. אבל זה הבן שלך. קראתי שהוא גם שותף שלך בעסקים, לא? כן, הוא היורש שלי. אבל אני לא חושב שאתה אחד העסקים שלי. אתה מתכנן שהוא ינהל אותך ויקח ממך אחוזים על העבודה הסוציאלית שאתה עושה? כמה אחוזים הוא ייקח עם משכורת של 2,800 שקל בחודש? באמת כמה. מה בעצם העסקים שלכם? בשביל זה באת? אתה רוצה להיכנס לעסקים שלנו? אתה צודק, זאת לא הייתה שאלה במקום, אבל בשביל זה באתי, לא? עצרו אותי שלשום. תשחררו אותי היום בבוקר. באמת? פעם ראשונה? כן. מזל טוב. אני אגיד לגילה שתביא עוגה ויין. אין כמו פעם ראשונה. תדע לך שמעכשיו והלאה, הכל יהיה יותר קל. ואני אומר לך, אני ישבתי במצטבר 15 שנה, והשנה האחרונה עברה ככה. אני בטוח.
אתה לא רוצה לדעת למה עצרו אותי? לא שילמת קנסות על אדום לבן? לא, הם חשבו שאני זה שהכניס את עופר נרקיס לקומה. עופר נרקיס? עופר נרקיס, האיש שאתה ובולדוג הכנסתם לקומה, אלוהים אדירים, אתה אפילו לא יכול לזכור את השם של הבן אדם שהכנסתם לקומה. אמרתי להם שאני לא יודע מי עשה את זה. סיפרתי להם גם שאתה אבא שלי הביולוגי. אם נראה לך חשוב לחלוק עם המשטרה את המידע המשפחתי שלנו, זה עניין שלך. רציתי להזהיר אותך שתדע שהם חוקרים את זה. שהם יודעים שאתה אבא שלי. שהם יודעים שהוא הרביץ לי כאן בכניסה של הבית. יש לנו 60 בתי קזינו. יש לנו עסקי חסות. שזה סוג של... אנחנו נותנים הגנה לעסקים מאנשים רעים, והם משלמים לנו תשלום עבור השירות הזה. זה כסף טוב. ולמה אתה מספר לי את זה? אתה סתמת את הפה כשחקרו אותך, אני חושב שאני יכול לסמוך עליך. אנחנו מלבינים כספים לכל העולם התחתון. אנחנו לא עושים משהו שונה מהפייס, הלוטו, או כל אחד מהבנקים בישראל. טוב, כסף לא מרשים אותי. אני איש של מוח, אני אוהב להבין את היחסים בין בני אדם ולנסות לפתור להם את הבעיות. אנחנו כמעט אותו דבר. גם אני מבין אנשים בשביל לפתור את הבעיות שלי. אבל אל תחשוב שאין אצלנו אתגרים של מוח. הנה, קבלן אחד שעבדנו איתו, הוא חייב לנו 4 מיליון דולר. הוא הלך לעולמו בנסיבות מאוד מעניינות. בוא נגיד רק את זה. אל תיקח ויאגרה לפני שאתה בודק לעומק מה זה יכול לעשות ללב שלך. האלמנה לא מוכנה לשלם. איך תוציא ממנה את הכסף? בעיה. אז מה תעשו? תהרגו אותה? אני לא זוכר מקרה אחד בקריירה שלי שמישהו שמת שילם את החובות שלו. זה משהו שבדרך כלל אנשים שמתו לא עושים. 4 מיליון דולר? אתה נראה לי רגוע בשביל מישהו שחייב עם סכום כזה. היא תשלם את זה, בסוף היא תשלם. אנחנו רק צריכים להגיד את הדבר הנכון. מה היא אומרת לכם? היא אומרת לנו שאנחנו מעניינים לה את קצה התחת. שכל הכסף הזה שלה. שהיא הרוויחה אותו ביושר אחרי שתה נשואה 20 שנה לחתיכת כלב הזה. ושלא נראה את הכסף הזה בחיים. יש לה יצר הרס עצמי. יש לה נטיות אובדניות, היא רוצה להרוג את עצמה. לא במודע. באיזשהו מקום בתת מודע שלה היא רוצה למות. ככה אתה חושב? אתה צריך למצוא את הסיבה מה גורם לה לרצות למות. ככה תשיג את הכסף. אנשים מונעים משתי סיבות. כסף או פחד. אנשים מונעים 1001 סיבות. שקשורות לכסף או פחד. כסף כבר יש לה. אנחנו צריכים לעבוד על מרכיב של הפחד. אנחנו פשוט עדיין לא אמרנו את הדבר הנכון, זה הכל. אם היא פסיכוטית עם משאלת מוות, שום דבר לא ישפיע עליה. אם אתה תמצא מה הסיבה שבגללה היא רוצה למות, ככה תוכל לעזור לה. ותיתן לך את הכסף בעצמה. אתה לא מבין את העולם שלנו. זה לא האוניברסיטה שלך. טוב, תשמע, אני חייב ללכת. אני לא אבוא אליך יותר. אני לא רוצה את הקשר הזה. מאז שנפגשנו רק דברים רעים קורים לי זה לא מתאים לי. אז בוא ניפרד כאן. זאת גם סיבה שבגללה באתי להגיד שלום יפה. כן, זה הדבר הנכון לעשות עכשיו, להגיד שלום יפה. תקן את האופניים. למה? זה ורסאצ'ה. קיבלתי מספיק כאלה ממך ואתה עדיין לא שלי. אני לא יכול לחיות בלעדייך, ענבל. אתה יודעת, אני היום הבנתי משהו על עצמי. כל מה שאני עושה בחיים שלי, הכל עקום. איזה עבודה יש לי? אני מאיים על אנשים בשביל לחיות. ככל שאני מתבגר, אני מבין שאי אפשר יותר לחיות חיים כאלה בכלל. גם אני שואלת את עצמי, אבי. בגלל זה אני אצל אמא שלי. איך אפשר לחיות ככה? יש לי תשובה, ענבל. יש לי תשובה ברורה מאוד. בתוך כל השחור הזה שאני מכור לו, אין מה להגיד. את נותנת לי את האור. את הסיבה שבגללה אני עושה את הכל.
בשבילך, בשביל עידן. בשביל שהילד שלנו יוכל לגדול בבית הכי גדול בעולם. בית עם שומרים. אבל הכי גדול. ראית פעם בית גדול שאין סביבו שומרים? אין מה לעשות, זה העולם, העולם ככה. אם יש לך מספיק כסף, בסוף תצטרך גם שומרים. ענבל. זוכרת הפעם הראשונה שנסענו לחו"ל? נסענו לפראג, הראיתי לך את הקזינו שלי. איך עבדתי עלייך שם, זוכרת? הימרנו כל הערב, בסוף אמרתי לך שכל מה שהפסדנו זה לעצמנו. זה היה מדהים. זוכרת את הטיול שלנו לאילת? 2 בלילה אמרתי לך יאללה נוסעים לאילת. בטלפון אחד העמדתי לנו מטוס. ובמלון כמעט הרגת את הבן אדם ההוא בריב על חנייה. שבור לבן אדם את החלון אצלך זה נקרא כמעט להרוג. הבן אדם חנה בחנייה כפולה על הלימוזינה של בוריס. חוץ מזה שהיה לו מבט נגוע. אבל זה תמיד ככה, אבי, כמו שאתה אומר. כמה שלא נהיה שמחים ומאושרים, תמיד העולם שלך ייכנס פנימה. ענבל, אנחנו מאושרים, זה הכי חשוב. תחזרי הביתה. תחזירי לי את השפיות שלי. זה ורסאצ'ה. המוחות לא האמינו. באו לראות מי קונה. אז תבוא איתי לטיפול. תבטיח לי שהולכים לטיפול. אני לא יכול ללכת לאיזה קוקסינל אשכנזי ולספר לו על הבעיות שלנו, ענבל. אז אני חוזרת לאמא שלי. בא לי לבכות. זה מה שאת עושה לי. בא לי לבכות. תבכה. מה העניינים? טוב, מה קורה? אני פה בדיוק סיימתי טיפול. משפחה הם פיצול אישות, חצי מהם לא הגיעו אליהם. מה, את לומדת פה? לא, אני... באתי למצוא אותך. אותי? מה, הגיעו הבדיקות? אני בהיריון? מה קורה, אירנה? אתה יודע שדוקטור טובי ביקש ממני סליחה היום? אחלה, יופי. חשבתי עליך הרבה. באמת? יאללה, אל תשחק אותה, כאילו לא חשבת עליי כל השבוע. התפלקה למחשבה. ניסיתי לדמיין אותך מתקלח. זה פשוט. אני חופף בשמן זית, ואני מתייבש טבעי בלי מגבת. אתה הגיבור החדש שלי. אחרי מה שעשית לדוקטור טובי, אני... וואלה, אתה מופרע לגמרי, זה היה שטות, זה היה בי כוונה. פשוט כל כך התעצבנתי שהייתי חייב למשוך לו באשכים, לאיים עליו קצת. אף אחד לא עשה בשבילי אף פעם דבר כזה. גם בשביל דוקטור טובי זה היה פעם ראשונה. הוא אמר לי. כי אתה יודע, נשים בעולם שלי לא נחשבות. אנחנו פה כדי לקשט אתכם. אבל אתה שונה. אני מתחתן. וואו. איזה יופי. מה, מישהי שיחקה אותה? איפה פגשת אותה? נולדנו באותה שכונה. למדנו באותו בית ספר, אנחנו מכירים הרבה זמן. אם לא היית מאומץ, אולי היית פגש אותי בשכונה שלך. אירנה, אנחנו נפגשנו בזמן לא טוב. כן. אם אני לא הייתי נשואה, אתה לא היית מתחתן, האחים שלי לא היו כל כך אלימים, אז אולי היינו יכולים להיות ביחד. אם זה לא היה מסובך, היינו יכולים להיות ביחד. כן. אז מה, איך פגשת את בעלך? אבא שלך חיבר בינינו. זה היה פסק של בוררות. מה, היו חייבים לך כסף ושילמו לך בבעל? הוא שכב איתי בכוח והכניס אותי להיריון. האחים שלי רצו להרוג אותו, אז אבא שלך פסק שנתחתן. וככה הוא רווח את החיים שלו, ואני הרווחתי אבא לילד שלי. מה, ורצית להתחתן איתו? את אוהבת אותו? טוב, אצל אבא שלך אין שום קשר בין אהבה לנישואים. הוא הציל אותי. במשפחה שלי יודעים שיש לי ילד מחוץ לנישואים, הם לא היו סולחים לי. אתה לא מכיר את האחים שלי. אבל זה לא הוגן. אני במקומו הייתי פוסק שיהרגו את בעלך, זה מה שהייתי פוסק. וזה אתה הגיבור שלי. בעלי בכלא עכשיו על סמים. והילד שלך בן כמה הוא? 7. הוא עם אמא שלי במוסקבה. אני לא כל כך הצלחתי לגדל אותו. אתה חושב שאני אישה רע? מה שלומך, עורך דין קצברג? אני רואה שאתה עסוק. אתה רוצה שאני אחזור בזמן אחר? זה לא מצחיק, סימה. הם רציניים וכדאי מאוד שתעשי מה שהם מבקשים ממך. אח! יש לי משפחה, סימה! וגם לך! מה אתה יודע על המשפחה שלי, קצברג? אתה המנהיג של החבר'ה האלה? רציתי להגיד לך כל הכבוד, באמת. שמעתי מה עשית לאנשים שלי. כל הכבוד על האומץ. תודה. עברתי קורס ב-LA נגד תקיפה מינית. דוגר, אני מרחם על האנס הזה שינסה לעשות עלייך סיבוב. אולי אחרי שנגמור פה את העניינים שלנו, אני יכול להציע לך איזה ג'וב אצלי. אבל בינתיים יש את הבעיה הקטנה שלנו.
אולי את יודעת על איזה בעיית הימורים קלה, התמכרות קלה של בעלך? כל הכסף שלנו שרף בקזינו. אתה חושב שאני לא יודעת? 5.5 שנים עבדתי על מונית כל לילה, ובבוקר שלחתי את הילדים לבית ספר. אתה חושב שאני לא יודעת? אתה יודע איזה אנשים לוקחים מוניות בין 2 בלילה ל5 בבוקר? תאמיני לי שאני יודע. זה ששנאת את בעלך זה בעיה שלך ושלו. אבל יש לך 2 ילדים. קחי את הטלפון. מישהו בצד השני רוצה לדבר איתך. לא? כן? אז תגיד לו שזה בסדר גמור מבחינתי. מי זה היה? עומר, הבן שלי. נו, ומה הוא אמר? שיש שם איזה רוסי שמחזיק אקדח לראש שלו, ושאם אני לא חותמת הוא הורג אותו. וזה מה שאת אמרת לו, שזה בסדר מבחינתך? תהרוג את הבן שלי, תהרוג את הבת שלי, מיקה, לא אכפת לי. אתה לא תקבל את הכסף הזה. חבל שלא הרגתם אותו. הכסף הזה הוא שלי. את תחזירי לי את הכסף, יא בת זונה, את שומעת אותי? את תחזירי לי! את תחזירי לי את הכסף, יא בת זונה, אחרת אני אהרוג את הילדים שלך. אני אהרוג את אבא ואמא שלך, אני אקרוט לך את הידיים ואת הרגליים ואני אזרוק אותך לרחוב, את שומעת אותי? את תחזירי לי את הכסף, יא בת זונה! תהרוג אותי. אני לא מפחד ממך. תהרוג אותי. מה אתה עושה פה? מה לא? סתם רציתי לבדוק אם את ואמא בסדר. תגידי, מאיה, מה את חושבת עליי ועל אורנה? אתה על הפנים, אבל היא חמודה. אני חושבת שהיא עושה טעות שהיא לא מתחתנת עם מישהו ברמה שלה. מאיה, ממתי את כזאת פסימית? אהבה יכולה לחיות לנצח, העולם לא כזה שחור. כן. בגלל זה אתה שרק לפני יומיים בערך יצאת הנישואים כבר מתחרט? אני מתחרט? כן. מי אמר שאני מתחרט? הוא מתחרט. לאמא יש חבר חדש שמרגיש חופשי עם הגוף שלו. אני הולכת. חכי רגע. אני רוצה שתדעי שאני לא מתחרט, ומה שאת אומרת זה ממש, אבל ממש לא נכון. תגיד לי, את מי אתה מרמה? צריך שאחותך תצדיק את הטעויות שלך? אני לא הולכת להתחתן אף פעם. מיכה סיפר לי לגירושים שלו. אתם הגברים, אתם תמיד תשקרו לנו. אני ואמא ישנים צהריים. תשתדלו להיות בשקט. מה, אני באמת רוצה לדבר איתך על המיכה הזה. שבי רגע. כמה זמן זה עוד יימשך? זה נכון שאבא מת, ואת מחפשת דמות אב, אבל הוא בן 31, מאיה. את עושה פה טעות. אני יוצאת עם גבר גרוש. אתה עומד להתחתן עם מישהי שאתה לא סגור עליה, ובקרוב תהיה גרוש. אז תחליט אתה מי עושה את הטעות יותר גדולה, ביי. אם זה לא הולך בכוח, צריך למצוא את הסיבה. למה יש לה יצר הרס עצמי? למה היא מנסה להרוג את עצמה? למה? כי בת זונה, זה למה? תגידי, מה זה השחיתות הזה עכשיו? מה עובר עליך? אם נמצא את הסיבה, נוכל להוציא ממנה את הכסף. למה, מה זה קשר משפחתי? מאיפה אני יודע למה? אולי לא אהבו אותה מספיק בילדות, אנא ערף, מה זה מעניין אותנו? לפעמים החיים טיפה יותר מוקרבים מלקחת בקבוק ולתקוע את זה בצוואר של מישהו. המניעים הפסיכולוגיים של האנשים שאנחנו עומדים מולם יכולים לקבוע הרבה מאוד. אל תזלזל בלתקוע למישהו בקבוק בירה בצוואר. זה מאוד משכנע אנשים שלא הצליחו לפתור לעצמם את המניעים הפסיכולוגיים. ואבי, כדאי שתבדוק טוב איך הגענו למצב שיש כל כך הרבה כסף בחשבון של הקבלן. מה קרה אצלך? לא אהבו אותך מספיק בילדות? אבא, זה היה העסק הכי טוב שהיה לי בחיים. הייתי קם בבוקר מבואס, פותח את העיניים, חושב על החשבון בנק של הקבלן. זה היה מחזיר לי את החיוך לפנים. כשיש לך עסק טוב ביד, אסור לך להיות שמח, אתה צריך לדאוג. אנשים שמחים לא בודקים מתחת לאוטו. רוב האנשים שחיסלו לידי היו שמחים מדי. מי בכלל צריך להיות שמח? איפה אני שמח? מתי ראית אותי פעם אחת בחיים שלי שמח? אף אחד לא בא. אף אחד. התקשרת לאנשים? הזמנת אנשים? לכולם. באופן אישי. אבל כבר בטלפון ידעתי שזה מקרה אבוד. יפה מצידך שבאת קוקי. את יודעת,
את היית האישה היחידה שהוא אהב. באמת? כן. כמה ימים לפני שהוא מת, הוא בא אליי. רצה ממני כסף. ישב ליד הדלת וצעק. עד שפתחתי לו. לא היה לי נעים מהשכנים. ואז הוא לקח ממני כסף. ורבנו. ואני אמרתי עלייך משהו, והוא רצה להרביץ לי. הוא אמר שלא הייתה אף אחת בעולם שאהבה אותו כמוך, קוקי. שאת למרות הפגמים שלך, מושלמת לדבר אחד. ביכולת שלך לאהוב גבר, להפוך אותו למלך העולם. הוא היה המלך שלי. מצטערת. אני הרסתי לו את החיים. לא. זאת לא אשמתך, קוקי. זה הכל אבא שלו. היו לו גנים דפוקים מההתחלה.